בואו איתי לשופינג בווי שוז בסניף רננים החדש. אחד הנושאים הכי חשובים בסטיילינג זה נוחות. זו אחת הסיבות שאני כל כך אוהבת את ווי שוז, כי הם מחזיקים מבחר ממש מרשים וגדול של נעלי אופנה, מנעלי עקב סופר נוחות ועד כפכפים ומגפיים בחורף. אני יכולות למצוא גם מבחר ענק של קרוקס, וכן, במחשבה הראשונה, מה, אופנה, קרוקס, איך זה קשור? אבל אני יכולה להגיד לכם שאני בעצמי לקחתי שני זוגות קרוקס שאני סופר רפה עליהם. אחד הדברים המגניבים בווי שוז זה שהם היבואן הראשי של קרוקס והם מחזיקים את הדגמים הכי סטייל שלהם. פה אתן יכולות לראות איך לקחתי תיק מהמם וקרוקס מטלי והפכתי את הלוק הזה ללוק אג'י ושיקי. אפשר לקחת את הקרוקס גם למקומות סופר פאן, כמו שאתן רואות כאן, להחיץ ולשדרג את הלוקים שלכם בקלות ובכיף. בווי שוז אתם תמצאו גם מבחר ענק לילדים של נעליים מהממות ועד קרוקסים מצוירים ומענים. תוכלו למצוא גם פתרונות של ריצה עם מותג הנעליים של הוקה וכמובן אקססוריז, כמו תיקי הגב המהממים של קנקן. לכו עכשיו לסניף רננים, מחכה לכם שם צוות מהמם ומבצעים לקראת ההשקה. פריט שני ב-50% וחבר מועדון במתנה לזמן מוגבל. יאללה תהנו וספרו לי מה קניתם.